Get ready for the countdown. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. שלום לכם, אנחנו יובל ותקלה, מנהלי שבוע שבועי 6, וברוכים הבאים לקשקצות גל. החלטנו לשנות את שם התוכנית, כי זה הרבה יותר פאנקי. תודה לכם על הצפייה העוקבת, כל כך בתוכנית. וואי הקשקצות. את השבוע התחלנו בהצעתו של ירון בכר, על תפיסתו של התליין הנאצי מהרגל, הרבס סוקוס. בהמשך, הצוות העביר לנו הכשרת ההתנדבות, העוסקת בפרידות. אחרי ארוחת הצהריים, חוליית חני העבירה משבצת לקראת יום השואה, והמשכנו את היום בדיון בסלון של אחד הדירות. סיכמנו את היום בצפייה בסרט הקיץ של אביה. ביום השני, בשיחת פתיחת יום, עדן דיברה איתנו על כך שאנחנו מרגישים חלק מהעם דווקא באירועים עצובים. הלכנו לטקס בבניין העירייה, והתנדבויות למי שיש, אבל רק למי שיש. שלישי נפתח באימון קליל, המשיך בשיעור כפול של איני הזכר. בסבב מה נשמע על יום הזיכרון, והגיוס שלנו בהתחלת העבודה על החובק. בהמשך הגיע ליאור, המפקד של בית הספר הריאלי, הממש זכר, שסיפר לנו על מנהיגות מכיוון קצת שונה. אחר כך מחשי וארוחת ערב. ביום רביעי התחלנו בשיחת פתיחה של תכנים עם המלצות על ספרים. שיעור שלי. המשכנו שיעור מכיניסט של אופיר על הר צופים, שיעור של הרב אלי על זנות, ועם עופר הזכר בשיעור תוסס על כיבוש שטחים. וגילינו שבעצם גם תומר הוא מתנחל, כמו אופיר. גם תומר מתנחל, כמו אופיר. התנחלות בירושלים. אני יודעת למה. אני חושבת... לא, זה חדש. אחרי ארוחת צהריים הלכנו לסיטי סנטר, לפעילות של תוואי, שצה"ל מטורפים ניצחו. יא אללה! איפה ניר? איפה ניר? בבית! בבית! אתה מעדכן אותה, מה עושים, בסדר? מה נשתנה שניר לא נמצא ועוד כל המשבצות! טוב! וכל המשבצות פתאום מפריעה היא מה רומנטי רגע, חבר'ה, זה כל שנה עדיין. הוא צודק! תקשיבו רגע, אופיר, הכנסת מתחילה? אפשר לך... טוב, לא, צריך... כמה דברים לפני הנה הוא! כמה דברים איפה אנחנו בדרכנו לקניון, הולכים לחפש את המטמון. בטח המטמון זה איזה נחל מנעמת. שקט, תביא את הפלאפון יאללה, מכינת גלים הנחלאווי! ומי שחשב אחרת, סייפורת! יאללה שני איזה זונה פלסטינים מניוגחים כלבים תראי איך את נראית, תראי את המצלמה איך את נראית. יאללה, לך לי פה המשקפיים שלי זה לא מקרניה? די עוד קרניה
איזה הפתעה. איפה? די, ירון, תעזור לי למצוא את המשקפיים. איפה? יש פרס? יש פרס בסוף? שייק. שייק מפה. שייק? עצור! כזאת. תראי לי את זה. נו, אני לא צוחק. סגור את זה, סגור את זה. הפניית רופאים. יצאתי בווידאו? מה זה? ירון, זה אין פה טלוויזיה, זה לא כזה שם. מה אתם עושים פה? מה אתם עושים פה? עושים לירון משהו לבנות. לא, תצאו מפה. שש לך משגע, בוא, אני כמו אבן, אז תעשה לי שייק, שיווקנו את בועז וחזרנו למתחם, שהיה מלא במכיניסטים של מחזור זין, שבאו לעבוד על השבת הקבוצתית שלהם. היה לשירה שיעור מכיניסט על קנדי, ולגלעד על צחוק. בסוף היה דיבייט האם להפוך הפלות לחוקיות. עוד פעם, שלנו. אולי שמעתם מי ניצח? אבל הם באים לבקר, לא זה היה 3 ניצחו. אני בעד הפולות, אני ונתי בעד, מי שלא קלט עדיין. אז למה אנחנו בעד? אז ככה, דמיינו לעצמכם שמישהי נאנסה. האם זה נכון שהיא תביא את הילד? לדעתנו לא, כי במידה והיא תלד ותביא את הילד, אז היא כאילו תסתכל על הילד שלה ותיכנס לחרדות, לפחדים, ואז היא תחשוב על כל מה שהיא עברה בזמן שהיא נאנסה. ולא היה אימון. בבוקר יום חמישי שמחנו להגיע ב-6 בבוקר לטיילת בת גלים. כדי לעשות ברור, אחרי 3 קילומטרים של הנאה חזרנו למתחם, וירון הלך לבועז לקנות צ'ק, אך בועז דיבר בחוצפה וכעת יש מלא האם להחרים. לאחר מכן עבדנו על מערכים להתנדבות. דיברנו על דוד הנחלאווי. הזכר. היה שיעור קרימינולוגיה עם טליה נקבית. הנקבית. אבל דור, למה ככה? דור, אתה יכול לחוות את העון? בוא דיברו על העניין הזה. דור, תראו מה זה.
החלטנו לצאת לחמשוש, כי אנחנו מנסים כל רגע ביחד. ואז זה התנדבות למי שיש, אבל רק למי שיש. טוב, אלו היום מאורעות השבוע. תודה שצפיתם בנו. תחזרו הביתה, תאגרו כוחות, והכי חשוב, תחזרו משמעותיים ושלמים, ולא לקנות בשק מבועז, אנחנו מחרימים אותו. שיהיה לכם שבת שלום. שלום. ירון, יש בננה על המדרגות, זה יכול להיות מה זה קלאסי? בננה, קלאסי.